אלברט איינשטיין, כך אומרים, התבטא פעם ואמר שמי שעושה את אותה פעולה ומצפה לתוצאה שונה, זה אולי מלמד על אי שפיות. האמת היא שהחיים שלנו מלאים בפעולות שונות שחוזרות על עצמם שוב ושוב. אנחנו מתפללים בכל בוקר את אותה תפילה בדיוק, מניחים את אותם תפילין, מתעטפים באותה ציצית, בדיוק כמו אתמול ושלשום. בכל ערב שבת מדליקים שוב את אותם נרות. מה הרעיון לחזור שוב ושוב על אותה פעולה? זה לא משעמם? זה לא חסר משמעות? התורה שלנו כידוע אוהבת לקצר במילים ולא להאריך, אבל השבוע התורה בוחרת להאריך ולהאריך וחוזרת על עצמה שוב ושוב בכמעט 70 פסוקים שנראים קצת מיותרים. זה קורה לכבוד חנוכת המזבח. נשיאי השבטים הביאו כל אחד בתורו מתנות מכובדות אבל זהות: קערות כסף, כפות זהב, פרים, אלים, כבשים ועיזים, סולת וקטורת. במקום לסכם את הכל במשפט קצר, התורה חוזרת שוב ושוב ושוב בצורה זהה על כל מתנה ומתנה שהביא כל נשיא שבט ביום שלו. כמה פעמים אפשר לקרוא את אותו פוסט, גם אם זה התוכן הטוב ביותר שקראנו? ככל שנחזור עליו פעמים רבות יותר, העניין בסטורי רק יורד. הרבי מלובביץ' מסביר שגם אם המתנה שאתה מביא היא אותה מתנה, המחשבה, הכוונה והרגש תמיד תהיה שונה. כמו בכל פעם שתביא זר פרחים לאשתך, החיוך, המבט והרגש יהיו שונים בכל פעם, לפי הנסיבות והנתונים של אותו הרגע, של אותו היום ואותה השעה. ככה זה בדיוק עם התפילה של היום. היא לעולם לא תהיה שווה לתפילה של אתמול ולא של מחר. גם אם המילים יהיו בדיוק אותם מילים, הרגש, המחשבה והכוונה יהיו תמיד שונים. וזו לא אותה תפילה. ההתלהבות והשמחה של הדלקת נרות השבת בשבוע הזה לעולם לא יהיו זהים לנרות השבת של השבוע שעבר. כמו שנתינת הצדקה שלך היום היא אולי אותה פעולה בדיוק כמו זו שנתת אתמול, אבל היא שונה ממנה לחלוטין, כי היום יש פה רגש אחר, יש פה מחשבה אחרת ויש פה לב אחר. אלוקים לא מוכן לוותר על אף תפילה שלך או שלך. הוא לא מוכן לוותר לא על אף פעולה, מצווה ומתנה שתביא לו, כי בכל אחד מהם יש אתגרים שונים, התמודדויות שונות וניצחונות חדשים. אז גם אם אתה מרגיש שאתה עושה שוב ושוב את אותם דברים בדיוק, אל תאבד את השפיות. התוצאה שלך תמיד תהיה שונה. שבת שלום.